שלום לכולם. אנחנו נמצאים בחוק איסור לשון הרע. בשיעור הראשון במסגרת החוק למדנו על רכיבי העוולה. בשיעור הזה נלמד על היקף תחולת האחריות של דוברי לשון הרע. בדרך כלל ברירת המחדל של אחריות הפרסום חל על המפרסם הישיר. כלומר, האחריות לפרסום חלה באופן עקרוני על מי שפרסם את הדברים. סעיף 11א בחוק לשון הרע, חוק איסור לשון הרע, בא ואומר את הדברים הבאים: פורסמה לשון הרע באמצעי תקשורת, יישאו באחריות פלילית ואזרחית בשל לשון הרע האדם שהביא דברי לשון הרע לאמצעי התקשורת וגרם בכך לפרסומו, עורך אמצעי התקשורת, ומי שהחליט בפועל על הפרסום, ובאחריות אזרחית, אומר הסעיף, יישא גם האחראי לאמצעי התקשורת. כלומר, אנחנו מרחיבים את מעגל המזיקים ומכילים את האחריות של לשון הרע לא רק על מי שפרסם בפועל בצורה ישירה, אלא ככל שמדובר באמצעי תקשורת, גם על עורך אמצעי התקשורת, גם על מי שהחליט בפועל על פרסום, ואפילו על המו"ל, על המוציא לאור של האמצעי תקשורת. שאלה חשובה ואקטואלית בענייננו, זה מה לגבי אתרי אינטרנט? האם אנחנו יכולים לראות אתרי אינטרנט כאמצעי תקשורת, כדי להכיל על בעלי הפלטפורמות האלו את ההרחבה ואת תחולת האחריות לגבי פרסום לשון הרע שמפורסם במסגרת האתרים שלהם? הפסיקה דנה בשאלה הזאת וחילקה את האפשרות לתביעת ספקי שירות אינטרנט על פי אחד משלושת הדרכים הבאות. דרך אחת זה לתבוע במסגרת אחריות ישירה, לפי חוק איסור לשון הרע. לכאורה, בעל האתר הוא המפרסם הישיר, למרות שלא הוא בעצמו פרסם, אלא רק פרסמו במסגרת האתר שלו את הדברים המשפילים והמבזים. דרך שנייה זה אחריות עקיפה, שבו אנחנו בעצם מטילים על בעל אתר האינטרנט אחריות של לשון הרע בתור ספק השירות, במסגרת סעיף 11א שראינו עכשיו לגבי אמצעי תקשורת. והאפשרות השלישית זה בכלל לא במסגרת חוק איסור לשון הרע, אלא במסגרת אחריות ברשלנות. אנחנו נבוא וניתן שבכך שהוא לא שמר והגן על האתר ואפשר פרסום במסגרת האתר שלו, זה רשלנות, ונתבע אותו כמובן לפי הכללים והתנאים שעוולת הרשלנות מציבה. בפסק דין סודרי, פסק דין אגב בשלום, בא ונבחן לראשונה השאלה של אתרי פורומים, בדיוק בהקשר הזה. האם אתרי פורומים, ובענייננו היום כמו פייסבוק, אינסטגרם, טוויטר וכיוצא באלו, ניתן להטיל על בעל האתר את האחריות לדברי לשון הרע שמפורסמים בתוך האתרים. אז הפסיקה כבר בשלב ראשון, וגם פסיקה מאוחרת יותר אימצה את אותו רעיון, קבע שאתרי פורומים וכמובן רשתות החברתיות הם בעצם מעין כיכר העיר, או אם תרצו לוח מודעות שכל הרוצה בא ומפרסם את מרכולתו על אותו לוח מודעות. ולכן להטיל אחריות ישירה על בעל האתר זו לא הדרך הנכונה. לא ניתן לראות את הנתבע, כלומר את בעל אתר הפורומים או בעל הרשת החברתית, כמי שמפרסם בעצמו את המודעות על גבי אותו לוח מודעות. הפסיקה גם שללה את האפשרות של אחריות עקיפה לפי סעיף 11א בחוק איסור לשון הרע. אומרת הפסיקה שאתר פורומים או רשת חברתית לא דומה לאמצעי תקשורת, לא דומה לעיתון או לכלי תקשורת לפי המאפיינים הרגילים שלו. ולכן לא ניתן להטיל אחריות עקיפה לפי סעיף 11 לחוק איסור לשון הרע. האפשרות השלישית היא האפשרות שנקלטה בפסיקה לגבי מיצוי הדין עם אתרי פורומים או רשתות חברתיות בפרסום לשון הרע במסגרתם. ניתן לחייב, לפי עוולת הרשלנות, את אתר האינטרנט ככל שהוא אתר פורום או רשת חברתית, אבל רק במסגרת של משטר אחריות של הודעה והסרה. מה הכוונה? אומרת הפסיקה, אם אתה רוצה להטיל אחריות על אתר פורומים או רשת חברתית, הדבר הזה צריך להיעשות על ידי שאתה מודיע לבעל האתר על הפרסום השלילי, והוא מסיר את הפרסומים. אם הוא לא מסיר, כאן הוא מתרשל, ובגין כך ניתן לתבוע אותו בעוולת הרשלנות. לא מונעים מראש את הפרסום.
כי אנחנו לא רוצים לפגוע בזרימת המידע, לא רוצים לפגוע בחופש הציבור לדעת, אבל אנחנו כן מטילים אחריות על בעלי אתרי רשתות החברתיות, את האחריות ככל שהם נתבקשו להסיר את הפרסום הפוגעני. המשטר של הודעה והסרה מתקיים על ידי מבחן משולש, 3 תנאים, צריך להודיע לו בפועל על הפרסום השלילי, צריך באמת לראות שמדובר באמת בפגיעה, כלומר יש כאן ודאות של פגיעה, ו3, יש לבעל האתר אפשרות להסיר, למנוע את הפרסום, לא במקרה שחיבלו לו באופן וירטואלי באפשרות לגשת לאתר ולהסיר את הדברים. אבל אם יש לו את האפשרות הזאת, הודיעו לו, ואכן יש פגיעה, ויש לו את האפשרות להסיר, והוא לא הסיר, הרי שהוא עשוי להתחייב במסגרת עוולת הרשלנות. מה לגבי טוקבקים? אומרת הפסיקה בדיוק כמו אתרי פורומים, כמו רשתות חברתיות. פרסום ישיר אין מה להטיל על האתר את האחריות הישירה, הרי שחרור התגובות לפרסום לא מהווה פרסום אקטיבי, כן? זה לא הופך את האתר למפרסם ישיר. גם לא פרסום עקיף, אמנם הרבה פעמים יש אתרי חדשות, והם עולים כדי הגדרת אמצעי תקשורת, אבל הטוקבק עצמו זה לא חלק מאמצעי התקשורת. הטוקבק עצמו זה בעצם רכיב נפרד שמאפשרים לציבור, בדומה לאתרי פורומים ורשתות חברתיות, לפרסם את כל העולה על רוחם, ולכן לא ניתן להטיל על אתר החדשות גם את האחריות הרחבה במסגרת סעיף 11 לחוק איסור לשון הרע. אבל כן בית המשפט מאמץ בפסיקותיו השונות את המבחן המשולש מפסק דין סודרי במסגרת של משטר הודעה בהסרה, ואנחנו אומרים ומאפשרים לנפגע להודיע לאתר להסיר את הטוקבק, לבדוק שאכן יש שם פגיעה, וככל שיש לאתר את האפשרות לעשות זאת, עליו להסיר. הוא לא מסיר, הוא נחשף לתביעה של עוולת רשלנות. נקודה האחרונה בהקשר הזה, שגם אקטואלי לענייננו, זה מה לגבי שיתוף וחיבוב, לייק ושיר. האם אדם שעושה לייק על פוסט בפייסבוק או באינסטגרם, או משתף פרסום כזה או אחר פוגעני, האם הוא נחשב כמפרסם לשון הרע? אומרת הפסיקה, לייק לא נחשב פרסום, שיתוף נחשב, אף נחשב פרסום. כפי שאתם רואים כאן בפסק דין מהמחוזי שבית המשפט העליון אימץ לאחר מכן, בפסק דין ניידלי תקשורת, אומרת הפסיקה שניתן לראות בפעולות של חיבוב, וזאת בלבד כי פעולה אשר אינה עולה על רכיב הפרסום בהתייחס ללשון הרע. להבדיל מכך, מעת שמדובר בתגובה, או כפי שנפסק בעבר, ובפעולת שיתוף, אלו מהוות פעולות בגדר פרסום על כל המשתמע מכך. כלומר, אם אדם עושה לייק והדבר הזה מקפיץ את הפוסט בפיד שלו, הוא לא נחשב שיתוף, כי הוא לא בא לפרסם, הוא רק רוצה להביע תמיכה בדברים שפורסמו, אבל לא לפרסם אותם. אבל אם אדם עושה share, הוא גם מגיב, ובכך הוא בעצם מקדם את הפרסום, הרי שהפעולות הללו לפי הפסיקה נחשבות פרסום במסגרת חוק איסור לשון הרע. עד כאן לגבי היקף תחולת האחריות. סטודנטים למשפטים מעוניינים בעוד תכנים איכותיים? רוצים להצטרף לקהילה מתרחבת ולעצב יחד את השיח המשפטי בישראל? בפורום הישראלי למשפט וחירות מחכים לכם מגוון של תכנים ופעילויות. מועדוני סטודנטים, כנסים ודיבייטים, קבוצות קריאה, תחרויות כתיבה, כתב עת מקצועי ועוד מגוון רחב של תכנים מעניינים. אבל חשוב מכך, זאת ההזדמנות שלכם להצטרף לקהילה צומחת של סטודנטים, משפטנים ועורכי דין שדוגלים בערכים של חירויות הפרט, הפרדת רשויות, שלטון מוגבל וריסון שיפוטי. אז אם זה מדבר אליכם, לחצו על הקישור שבתיאור והצטרפו אל הפורום הישראלי למשפט וחירות. ואל תשכחו לעשות סאבסקרייב, שייר, פולו ולהצטרף לערוץ היוטיוב שלנו, כדי לא לפספס שום דבר. נתראה.